אף אחד הרי מאיתנו לא יופתע אם נקום מחר בבוקר ונגלה שלאיראן יש פצצה גרעינית, כמו שאף אחד מאיתנו לא יופתע אם נקום מחר בבוקר וכל הרמזורים לא יעבדו. ואף אחד לא יופתע אם נקום מחר בבוקר ונגלה שהופעלו נגדנו סנקציות במועצת הביטחון של האו"ם, ואף אחד מאיתנו בטח לא יופתע אם נקום מחר בבוקר ונגלה שהעלו את הדל... מחירי הדלק בפעם השביעית ברציפות. לא נופתע כי אנחנו מכירים אתכם. הדבר היחיד שאפשר לסמוך עליכם בו הוא שתעבירו בזמן את התקציבים של הכספים הקואליציוניים בוועדת הכספים, בזה אתם עדיין טובים, וזהו. אני אומר מפה לאזרחי ישראל: הממשלה הזו מקטינה אתכם. הממשלה הזאת מתעלמת מכם, והיא טועה. החיים שלכם חשובים. החיים שלכם הם הדבר היחיד שיש לו משמעות, החיים שלכם ינצחו. כל ממשלה בתולדות המדינה היא תמיד ההפך מהממשלה הקודמת. זה מין מחזוריות כזו קבועה, כל ממשלה היא קונטרה לקודמת. הממשלה הבאה שנקים תהיה אכן בדיוק הפוכה. היא תהיה ממשלה שאפשר לסמוך עליה. ממשלה הגונה, חרוצה, קצת משעממת, שעושה את עבודתה בנאמנות לבעל אזרחי ישראל, שתחזק את המדינה, שתחזק את האזרחים, ואפשר יהיה לסמוך עליה. תודה רבה.